לשכינה עלתה, כך שמעתי מהרב משש. לשכינה עלתה, וילה לה כי רבת על אלוהי, על אלוהי, על אלוהי, על אלי לי, אוי אלי. לשריפת תורה, סעוקין אמרה, על אלי לי, אוי אלי. לבתי כנסיות ובעלי תושיות, על אלי לי, אוי אלי. להרג בחורים ושחיטת הקשרים, על אלי לי, אוי אלי. לחורבן מקדשים, סעוקינים קשים, על אלי לי, אוי אלי. להרות ומניקות, נפשותם שוקקות, על אלי לי, אוי אלי. ליונקי שדיים, כי צמאו למים, על אלי לי, אוי אלי. אוי לעוצם חורבן, לתינוקות של בית רבן, על אלי, על אלי, על אלי לי, אוי אלי. אז זה שלוש פעמים על אלי בעצם, לא ארבע. ככה אני זוכר.